שמי דפנה רגב, אני מתל אביב. אני משתתפת כביטית וכשחקנית, בעיקר בפרסומות. סליחה, אני יכולה לעזור? למה אין סימן? איזה סימן? סימן שזה מכאן. המלפפונים והעגבניות מכאן או מחול? מבטיחה חמודים שאלו מכאן. אז למה אין סימן? מני הקפאת לי את החיים. זה רק 12 מעלות. איך הרכב? השגה! פנטסטי. בטוח שטויוטה, ובמיוחד בטויוטה טיים. שהשמש עולה. יש לי יופי של צועה. אני רוצה לחיות ליד הילדים והנכדים. זה האושר שלי. חשוב לנו לקנות דירה ממישהו שאפשר לסמוך עליו בעיניים עצומות, שמקבל על עצמו אחריות.